שואל רבי נחמן, כיצד זוכים לאמונה אמיתית? אמונה אמיתית, הכוונה שמאירה לנו בלב. כי ברוך השם, רוב עם ישראל, אם לא כל עם ישראל, בוודאי מאמין בקדוש ברוך הוא. אבל יש מדרגה שנקראת אמונה שכלית, ויש אמונה שמאירה בלב. אמונה שמאירה לנו לתוך עולם הרגש שלנו. וכמובן ששלמות האמונה זה שאנחנו גם מאמינים בשכלנו, אבל השלמות זה כשאנחנו זוכים להאיר את זה לתוך הלב שלנו. שואל רבי נחמן, איך זוכים? כמובן שיש הרבה עצות. אחת העצות היסודיות, אומר רבנו, דבר נפלא מאוד, על ידי זה שזוכים לקדושת ארץ ישראל. מה הכוונה לזכות לקדושת ארץ ישראל? ברוך השם, רוב עם ישראל, כולנו, רובנו, זכינו להיוולד בארץ, אנחנו גרים בארץ, וזה כבר נראה לנו מובן מאליו שאנחנו גרים בארץ. אבל נזכור, אלפים של שנים עם ישראל היה בגלות והתגעגע לארץ ישראל. אנחנו רואים בדברי חז"ל ראשונים ואחרונים איזה געגועים וכיסופים היה להם לגור בארץ ישראל. אומר רבי נחמן, מדוע היה להם כיסופים? כי הם ידעו שבארץ ישראל מאיר אור רוחני מאוד מאוד גדול. ואז זה נקרא שמאיר בתוכנו קדושת ארץ ישראל, שאנחנו זוכים קצת להרגיש את זה. לצערנו, מצד ההרגל, אנחנו לא מרגישים, זה מובן מאליו שאנחנו גרים בארץ. מה אנחנו יכולים לעשות כדי להרגיש את קדושת ארץ ישראל? צריך ללמוד מענייני ארץ ישראל ולבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תעזור לי שיאיר בתוכי גודל המעלה שאנחנו גרים בארץ ישראל. כי זה לא מובן מאליו וזה לא פשוט שאנחנו גרים בארץ ישראל. זה מתנה מאוד מאוד גדולה. וכתוב בספרים הקדושים שעצם העובדה שיהודי גר בארץ ישראל, אומר אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים, רבי אברהם אזולאי, החסד לאברהם, אומר, עצם המגורים בארץ ישראל גורם ופועל לבטל ולסליחת אבונות של האדם. כשאנחנו מתחברים עם הקדושה, אנחנו מגבירים את מחילת האבונות וזוכים לאמונה שלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.